ש... אני חוזר בי. הסברתי לך הרבה פעמים, לא לשאול אמרת. שאלי מה שאת רוצה, ואם לא אמרתי. אבל זה קשור למה שאמרת. לא, את תשאלי את השאלה, אז אם אמרת אני חוזר בי. את לא מבינה, השאלה לא צריכה להיות מבוססת על אמרת ש... מה את חושבת? מה מציק לך? מה אכפת לך מה אני אמרתי? מה מציק לי, השורה התחתונה זה... שאני לא, אני רואה שאני לא רוצה... אני רוצה להסביר, כי יש מקומות שכאילו צריכה הצדקה למה את שואלת, את אומרת, אני לא סתם שואלת, זה אתה אמרת. אבל פה לא אכפת לי מה אני אמרתי. פה אם את רוצה לקבל הצדקה, אסור לך להתחיל מה אמרת. אם את אומרת, אתה אמרת, אני אומר, זו שאלה לא מעניינת. זאת אומרת, מה את חושבת? כן. אני מגיעה כל הזמן לנקודה הזאת שהרצונות שלי סותרים. והרצון שלי להפסיק לסבול הוא לא 100%, יש לי עוד מאוד רצונות אחרים. ואני לא כל כך יודעת מה לעשות עם זה. זאת אומרת, אני זאת השאלה? תקועה בתוך... איזה עוד שאלה יש? מה לעשות? מה אני מציע? אז אמרת ש... זו שאלה כללית. רציתי לחזור לא, תגידי מה את חושבת. שמעתי רעיון שאומר ש... איך להטיל וטו? אמרת ש... לא, אמרת ש... אדם יכול להטיל וטו על החלטה... כן, אם תרצי... כן, אם אני רוצה ל-100%, אז אני תקועה בנקודה הזאת שאני לא רוצה ל-100%, אבל אני... נכון. אז איך לרצות ל-100%? יאללה, איזה עוד שאלות? אחר כך נענה לי. מה? טוב, הוא אמר שזו שאלה חשובה. את שואלת, מה קדם למה, ביצה או תרנגולת? ביצה. כי אני אומר לך, הנה הוא אומר הביצה. איך הוא יודע? כי הוא ברא את הביצה. הוא היה תרנגולת, הוא לא מסתובב. לא, יש לי תשובה. זה נוזר, הוא לא לפני התרנגולת, אמרו לנו, תראו ביצים. נכון. תראו, זה בחור חכם, הוא לא כמוני. רגע, זה זה. הוא למד את זה באוניברסיטה בשדר, אתה לא יודע. זה נכון. מבחינה אבולוציונית, מה, את לא יודעת, דברים ידועים. טוב, תקשיבי, יש אחר כך את הסברים שלו, הסברים עליהם. עכשיו בואו נתקדם. את שואלת מה קדם למה, אני אמרתי, אתה יכול להטיל וטו, אם באמת תרצה, תטיל וטו. אתה אומר, אבל מי יחליט אם אני ארצה? כמו לשאול מי ברא את הרצון של אלוהים. מה אני בעצם בא לומר? גם לשאלה הזאת אין תשובה מוחלטת. אז מה לעשות? כאילו, אני מרגישה שאני... אני מסביר לך עוד פעם. אני הולך לשנות את הרצון שלי. בוא אני עודד אותך, תקשיבי. את חושבת שאת במצב נואש? אני חושב שלא מספיק. מה זאת אומרת? ההבנה שאת במצב נואש יהיה פתרון שלך. על זה לא חשבת. נסביר לך עוד פעם. למה רע לך? לא כי את במצב נואש, אלא כי את לא רוצה להיות במצב נואש. ולמה את לא רוצה להיות במצב נואש? כי את חושבת שאולי יש פתרון. נכון? נכון? למה אני לא רוצה להיות במצב נואש? את במצב נואש? כן, את אומרת. נכון? מה הבעיה? יש לך קונפליקטים. שאני חושבת להשפיע על מה שקורה. תקשיב פעם. את אמרת שאת בדוחף קונפליקטים. נכון? מה הבעיה? שאת לא רוצה את זה. ולמה את לא רוצה את זה? כי את חושבת אולי אפשר בלי זה. אבל אני מגלה לך שאי אפשר בלי זה. אז את לא תרצי לשנות את זה. אם לא תרצי לשנות את זה, אז אין לך בעיה שאת עם זה. את הבנת? אז כל הדיבורים האלה להגיע לאחדות, בעצם אין באמת מה לעשות, כי הרצונות שלך, אתה לא יכול לשנות אותם. אתה לא יכול באמת לעשות אין מה לעשות. לא עושים. הבנה, הבנה. עכשיו תשאלי, ובמי תלוי מה אני אבין? אין לי לזה תשובה. ומי החליט לי מה אני אבין? כמה שתנסי להבין, מי החליט כמה אני אנסה להבין, כמה שתרגישי, מי החליט כמה תרגישי, כמה שתרצי, מי החליט כמה תרצי, כמה שתביני. זה מעגל כזה. זה מעגל. אני חושב שזה הסתובבות סביבו. ואף על פי כן. ואף על פי כן. ואף על פי כן. למרות שזה כלום, וזה כלום, וזה כלום, אף על פי כן יש לו בקבוק. זה גם כלום, וגם בקבוק. גם מצד אחד אין לזה פתרון. מצד אחד אין בעיה. מצד שני יש פתרון. מצד אחד אין שאלה בכלל. סתם בלבלת. מצד שני, מה זאת אומרת? יש לי שאלה. אז יש גם תשובה. אז אני מסביר לך עוד פעם, תקשיבי. יש עניין של הבנה. יש עניין של הבנה. עכשיו בואו נסביר לכם מה אני מחדש, איך להגיע לאחדות. בואו נסביר את העניין. מה שקורה זה שאנשים מניחים, אנשים מטבעם מפנטזים להרגיש טוב. שזאת הבעיה הקשה ביותר.
עכשיו, אני רוצה להסביר את העניין, מה... להסביר את זה. אנשים בדמיון שלהם, בפרט אנשים שלחו לתורת הקבלה, הם מלמדים אותם אחווה, אהבה, ולמה אתה צריך להיות באהבה כל כך גדולה? כי אלוהים באהבה כל כך גדולה. ולא רק מקבלה, גם בניו אנג'לים. עכשיו, ולמה אתה צריך להיות באהבה כל כך גדולה? תתרכזי טוב טוב, תבין. למה אהבה כל כך גדולה? כי אלוהים הוא טוב. איך אנחנו יודעים שאלוהים הוא טוב? עובדה שהוא ברא אותנו. אם הוא לא כל כך טוב, הוא היה מוכר. הוא היה חוק, הוא היה מחזרי. אם הוא ברא אותנו, וגם לא חסר לו שום דבר. אם לא חסר לו שום דבר, הוא ברא אותנו, בטוח שהוא היה טוב. סגור. עכשיו, אלוהים היה טוב, ברא אותנו. זאת אומרת, שאם אלוהים יהיה טובים, אולי נתקרב לאלוהים, יש איזה... עכשיו, מה העניין? העניין הוא שאם אתה חושב ככה, אתה בעצם נאחז, כל תפיסת המציאות שלך מעוותת. כי מלא אתה אומר הבקבוק טוב, או הבקבוק רע, מלא. אז אתה אומר שאלוהים הוא טוב. אלוהים הוא לא טוב, ולא רע. הוא גם טוב, וגם רע, הוא גם הכי רע, והוא גם הכי טוב. הוא ברא אותך, גם בגלל שהוא ממש רצה לעשות לך טוב, וגם בגלל שהוא ממש רצה לעשות לך רע. הוא ברא אותך גם עם סיבה, וגם בלי סיבה. גם עם רצונו, גם בלי רצונו. אתה גם הוא, וגם לא הוא. הכל, סופי. עכשיו, ההבנה הזאת... היא מביאה אותך לאחדות. מה זאת אומרת? בן אדם שמנסה להיאחז בטוב, הוא בעצם הופך את עצמו לשטן. למה? כי מה זה שטן? שטן פירושו לא אלוהים. שטן פירושו לא אלוהים. עכשיו, מה זה אלוהים? אלוהים לא אוחז את עצמו בשום דבר. אלוהים, בדימוי, זה, זה יותר מזה, זה יותר גדול. יש בתוכו הכל. את כל הסוגים, את כל הצבעים, את כל המינים, את כל האפשרויות, את כל מה שאת רוצה לשמור. אבל ברגע שהבן אדם אומר, אני רוצה רק את זה, הוא בעצם מרחיק את עצמו מהחוויה של האלוהים. עכשיו, ההבנה שהבן אדם מבין שהמציאות היא ממש טובה, אבל היא גם ממש רעה. יש ממש הצדקה למה כדאי להיות פה, ויש ממש הצדקה למה כדאי לא להיות פה. יש הכל, תמיד, בכל מקום, בכל זמן, ובכל דבר טוב, בתוך הדבר הטוב עצמו יש דבר רע. עד כדי כך שאין טוב. וגם בכל דבר רע, בתוך הרע עצמו יש טוב, עד כדי כך שאין רע. הכל יש, תמיד, הכל שווה, שווה, שווה. עכשיו, אם אתה מבין שזה ממש הכי טוב וממש הכי רע, אז בעצם, מעצמו נהיית באחד. זאת אומרת, אם אתה לא מוכן, לקבל את זה, כמו היה אחד שעזב את הקבוצה שלנו, לא פה. כי אם הוא בא לפה, אולי הוא לא היה עוזר. ועזב את הקבוצה, הוא אמר, אני רק בעד אהבה. אז אמרו לו, בסדר, אבל צריך לאהוב גם את השנאה. הוא אמר, לא, אני מוכן לאהוב את כולם חוץ מהשנאה. את השנאה אני שונא. עכשיו, הוא נאחז, הוא אמר, אלוהים זה אהבה. טוב, אלוהים זה אהבה, אז תחפש. לאהוב את אלוהים, אבל אתה לא יכול, אלוהים הוא גם שנאה, מה אתה רוצה? אלוהים הוא גם אהבה וגם שנאה. עכשיו, אם אתה מבין... אבל אם הוא היה הולך עם אהבה עד הסוף, הוא היה מגלה... כן, שמרת, הוא היה צריך לאהוב גם את השנאה. אם הוא גם שונא את הכל, הוא היה עוד יותר ליפור. מה שאני מנסה לומר, אם אתה מנסה להרגיש רק טוב, אתה מרגיש רע. אבל אם אתה אומר, אני לא מנסה להרגיש טוב, ואני לא מנסה להרגיש רע, אני רוצה את האמת. מה האמת? האמת היא שזה גם טוב וגם רע. אז מה אני מרגיש? את האחד. הבנת את זה? אני לא רוצה להגיש טוב. תראי, אני לא רוצה להביא אותך למקום שתרגישי טוב. להביא אותך למקום שאת גם תרגישי טוב לפעמים, את גם תרגישי רע לפעמים, ואת גם תרגישי שום דבר. לפעמים או לא לפעמים זה שאלה אחרת. תמיד, במקביל. עכשיו, אם אני אשכנע אותך שאת, ואני אומר, אני רוצה להשתחרר מהסבל, זה בעצם הוא מצמצם את עצמו. הרצון להשתחרר מהסבל, אומר, אני לא רוצה את החלק הזה, אני לא רוצה אותו, אני רוצה רק כאילו, מה יש לך? זה אתה, תחשוב בגדול, תחשוב שאתה אלוהים. יש לך טוב, יש לך רע, אתה לא יכול להשתחרר מהסבל, זה חלק ממך. כמו שתגיד, אני רוצה להשתחרר מחלק שמאל שלי. מה אתה רוצה לחלק שמאל שלך? אם לא יהיה חלק שמאל, גם לא יהיה חלק ימין, לא יהיה אתה. אתה לא יכול להשתחרר מחלק שמאל. כמו יד ימין, תגיד, נמאסתי מזה שיש את יד שמאל, כל הזמן מעטה את הפעולות, בוא ניפטר מנה, בוא נרוץ יותר מהר.
אבל אם לא יד שמאל, גם יד ימין לא תעבוד מספיק טוב. תראה, לא? עכשיו, מה שאני מנסה להסביר, כי אנשים נאחזים, הם רוצים להגיע למשהו מוגדר. אני מחפש להגיע למצב שאני אוהב את כולם. להגיע למצב מוגדר. גם המוגדר הזה, אנחנו עושים באמת, אתה אוהב את כולם, את כל כולם. אבל זה גם למה... אני מסכים איתך, נכון. העניין שלא הולכים שום דבר לסוף. השאלה היא... הבעיה היא... משהו לסוף. הנה, והוא מתחכן. בוא, אתה שואל? לא מתחכן. שואל? את מי אתה שואל? מה? את מי אתה שואל? אותי אתה שואל? אותו אתה שואל? את כל החדר הזה. את כל החדר? המזגן, לא, אז אותי תשאל אחר כך, עכשיו אני עונה לתשובה. אני מסביר עוד פעם, תקשיבו. העניין הוא שאם את מנסה להשתחרר מהסבל, כי הכניסו לך, השתחרר מהסבל, השתחרר מהסבל, השתחרר מהסבל, צריכה להשתחרר מהסבל, הכניסו לך ככה לראש, מה בעצם את עושה? את מצמצמת את עצמך, מצמצמת. זה לא טוב, זה לא טוב, זה טוב, זה רע, זה טוב, זה רע. ואז זה עוד יותר עושה מהמסע. אני מנסה להביא לך משהו בהבנה, שתביני משהו, שתמיד יהיה גם סבל, ותמיד יהיה גם טוב. תמיד, תמיד, תמיד יהיה לך גם טוב וגם רע, וכשיהיה לך את שניהם, אז יהיה לך גם לא טוב ולא רע. יהיה לך את הכל. זה הכוונה להיות עליהם, שיש לך את הכל. מבינה מה אני מסולמת? מה הבנת? לא לנסות להשתחרר מהסבל. לא, תנסי להשתחרר, עוד פעם אתה עושה, תנסי להשתחרר, כאילו תנסי להשתחרר מהרצון להשתחרר מהסבל. זה מה שצריך בסבל בעצם. אתה מבינה אותי? איך התחילה השאלה שלך? אמרת, יש לי רצונות מנוגדים. עכשיו, את לא מוכנה שיהיה לך רצונות מנוגדים, אבל אלוהים יש לו את כל הרצונות כל הזמן. אלוהים, באין סוף, בראשון, בשרשרת, יש לו את כל הרצונות כל הזמן. הוא ממש רוצה שיהיה פה שולחן, והוא ממש רוצה שלא יהיה פה שולחן. אז איך הוא מחליט? תארי בצמך כמה כאב ראש יש לו, כי הוא זה שווה. אבל עד עוד יש לך שיקולים, את לא יודעת להחליט. הוא אין לו שיקולים, איך הוא החליט? זה עוד יותר בעיה. אבל אם אין לו שיקולים, אז הוא לא אכפת לו איך הוא מחליט. אבל זה יתרון. יש את כל הצדדים. אבל אני לא רוצה לדבר, אני רוצה שיהיה לסבל. אני לא רוצה לדבר, אני מבין. אתה לא רוצה שיהיה לסבל? כן, אני לא רוצה לדבר, אני לא רוצה לדבר. זאת אומרת, אני לא רוצה להגיד... תבדוק מה יהיה בסבל. אני רוצה להגיד את האמת. אני רוצה את האמת. כל האמת שאני רוצה זה בשביל שיהיה לי טוב. אבל אם האמת תהיה לי טוב, אני לא רוצה אותה לך. אני בא לך. יפה, אתה איש מוכשר. איש אמת. מה זה תלוי בך בכלל? פפפה, זה לא משנה. אני חושב שהאמת תביא אותי לאיזה טוב, כשאיזה מנוחה, לאיזה רגיעה. אבל אם האמת לא תביא אותי רגיעה, אני לא רוצה אותה לך. אני בא לך. בא לך לגמרי. אני מסביר כזה דבר. אתה רוצה להשתחרר מהסבל? בעדך. אתה אומר, אני רוצה בלי סבל, ככה אני רוצה. לא רוצה סבל, בעדך. עכשיו, הסבל אפשרי, הסבל יכול להתרחש רק כאשר אתה חושב